אז מכובדיי, מנהל בית החולים, פרופסור ברהום, חבריי בוועדה המארגנת, המרצים, השותפים לכנס, באי הכנס, אם פיזית ואם בזום, ופרופסור יהודה שנפלד, חבר ועוד נדבר עליו, ושותפי שמחה שטיין, שיחד איתו התחלנו לפני 21 שנה, במאי 2000, את הכנס הזה. חברים, אי אפשר לפתוח כנס כמו שלנו, בלי להתייחס לאירוע הנוראי בהר מירון לפני כמה ימים, עם התוצאה המחיבה של 45 הרוגים ועשרות פצועים. אני מבקש בשם כולכם לשלוח תנחומים למשפחות האבלות ואיחולי החלמה לפצועים, ובצד זה לפנות לממשלה ולכל הגורמים המעורבים לחקור היטב את האירוע ולנקוט בכל הדרכים למנוע אסון כזה בעתיד. חבריי, מגפת הקורונה שינתה את חיינו בצורה מאוד מאוד, הייתי אומר, בולטת, בעיקר בשנה האחרונה. הכנס הקודם שעשינו לפני שנה התקיים בזום בלבד בצורה וירטואלית, ישבנו בחדר קטן בקומה השנייה, וכשהתחלנו להתכונן לכנס ה-22 השנה, לא ידענו עדיין אם המגפה תיעלם ונוכל לקיים אותו כקדם, או שוב נאלץ לקיים אותו בצורה וירטואלית. המציאות המשתנה הזאת וחוסר הוודאות הביאו אותנו להחלטה לקיים כנס ציבורי, גם פיזית וגם בזום. בכנס היום שלושה מושבים, כמו תמיד, החלק הראשון יתמקד בעיקר ברפואה בשואה, החלק השני יעסוק בהיבטים רפואיים לאחר השואה, כולל הצאצאים, והחלק השלישי בביטויים אומנותיים, תפיסתיים ואתיים של השואה. חברים, אני אקצר, אבל יש לי בשורה אחת. לאחר שנים של מאמצים, הגענו לסיכום עם הוצאת הספרים של יד ושם והג'וינט, לתרגם לעברית את הספר מחלת הרעב, שמסכם מחקרים רפואיים בגטו ורשה. והספר עצמו, הספר עצמו נכתב על ידי החוקרים בגטו ורשה, נערך על ידי ישראל מליקובסקי, מי שעמד בראש המחקר הזה בבית העלמין בוורשה, נמסר למשמרת לחבר שלו, פרופסור ויטולד אורלובסקי, וזה מסר אותו לבן שלו, תדאוש, שהחביא אותו במרתף של הפקולטה לרפואה בוורשה, ולאחר המלחמה הספר הגיע לידי הג'וינט, והוא יצא במהדורה פולנית, כמו שאתם רואים כאן, ובמהדורה צרפתית, לימים הוא תורגם לאנגלית ולעוד כמה שפות, ואנחנו ניסינו כבר 10 שנים שהספר הזה יצא לעברית, בעברית. זה מחקר יוצא מהכלל, דיברנו עליו כאן בכנסים, ולא יכול להיות שתושבי ישראל, והצעירים בעיקר, לא יהיו מודעים לו. הגענו להסכמה גם עם הג'וינט וגם עם יד ושם,
שבתוך השנתיים הקרובות הוא יוצא, והתחלנו לעבוד עליו. פרופסור אבי אורי שלנו יהיה העורך הראשי של התרגום, ויש צוות שלם שעושה. אני רוצה להודות לכל חבריי שבלעדיהם הכנס הזה לא היה מתקיים כרגיל. קודם כל להנהלת המרכז הרפואי ולמנהלו פרופסור מסעד ברהום ידידי הטוב. המון תודה לבית לוחמי הגטאות שאיתם התחלנו את הכנסים האלה. כרגע המנהל הוא יגאל כהן. תודה יגאל על המכללה האקדמית בגליל המערבי, לדוקטור בועז כהן, ראש התוכנית ללימודי השואה, ודוקטור מרים עופר, ידידתי הטובה, לקורות ולדוקטור איתן לפיקר. לחבריי בוועדה המארגנת, שפעם בשנה מגיע שאני אגיד להם תודה, למרים עופר, לשמואל רייס, ליגאל כהן, לאיתן לפיקר, להדס ששה שעשתה עבודה עצומה בארגון, לצוות היחידה לקשרי חוץ, גברת איה קגדה ודפנה צפריר, לצוות של מרכז אנגל, בת שבע, וכל עובדי הצוות, צוות ההסעדה והתחבורה שעוזרים לנו המון, כמובן לחוקרים, למרצים, לקהל הנכבד, השותף החשוב ביותר שלנו, ואני מאחל לכולכם כנס מהנה, מלמד ורב עניין. אני מבקש להזמין לברכה את השותפים שאמרתי כבר כמה פעמים שבלעדיהם לא היינו מקיימים את זה. אני מבקש להזמין את מנהל המוזיאון בלוחמי הגטאות, מר יגאל כהן, בבקשה. שלום לכולם ובוקר טוב. מנהל בית החולים פרופסור מסעד ברהום. I see that you're on the screen. פרופסור שאול ששה, הוגה. You mean you can't get in? מאז היווסדו. חברה לוועדה המארגן של הכנס, הדס, מרים, אבי, שמואל ואיתן. Just to get out, leave the meeting and enter again. מר שמחה. נכון. שמחה שטיין, מנכ"ל בית לוחמי הגטאות לשעבר, ושותף לחלום הכנס האקדמי בגליל המערבי, הנהלת בית החולים, חברים ואורחים יקרים. מזה 21 שנה מתקיים כנס נהריה על רפואה ושואה, בו אנו גאים ושמחים לקחת חלק ולהשתתף. עבורנו מדובר בהגשמה של הצבא הרוחני של מייסדי בית לוחמי הגטאות, ביצירה ובהנחחת זיכרון השואה והעברתו לדור הצעיר. במקרה הזה, דור צעיר של אנשי רפואה, רופאים בתחילת דרכם וכאלה שהשאירו חותם עמוק בשדה הרפואה בישראל ובעולם. ויקטור פרנקל, הפסיכואנליסט, שורד השואה, כתב בספרו האדם מחפש משמעות. סגולה מיוחדת היא באדם שאין הוא יכול להתקיים, אלא אם כן הוא צופה לעתיד. זה מקור ישעו ברגעים הקשים ביותר של קיומו. אם כי יש, הוא צריך לאלץ את רוחו שיטול עליו משימה זו. אני מרגיש שההתמדה שלך, פרופסור ששה, בקיום הכנס, ושלנו כשותפים לך בחזון הכנס, בעיקר אחרי השנה המאתגרת שעברנו, מיישמים הלכה למעשה את מילותיו של פרנקל בשמירתנו על מסורת זו, ממשיכים לצפות אל העתיד, תוך למידת העבר, בחיבור המורכב, המרתק והייחודי, בין עולם הרפואה לבין למידת והנצחת השואה.
מאחל לנו שנים רבות וטובות של המשך עשייה ויצירה גם בעתיד. תודה רבה. תודה לשותפים. עכשיו אני מבקש להזמין את דוקטור מרים אופר, חוקר לצואה, אני חושב שרובכם מכירים אותה מספריה, מהצורותיה. בבקשה מרים. שלום לכולם. שנה אחר שנה, כבר כ"א שנים באותו המועד, בימים המרגשים והמשמעותיים שבין יציאת מצרים למתן תורה, בין יום השואה, יום הזיכרון, יום העצמאות, יום ירושלים, כך שנה אחר שנה אנחנו נפגשים. שאול, כמו משה במדבר, מובילנו לכנס ועוד אחד ועוד אחד, כמו עמוד האש ההולך לפנינו. פתחתי הבוקר, כששבתי ממצפה רמון מיומיים גיחה, את ספר תהילים ליום רביעי, את הפרקים והמזמורים ליום רביעי, ומצאתי דברים שקשורים לעדות וזיכרון, לתקומה ולעוד דברים חשובים שמאפיינים את הכנס הזה. אפתחה במשל פי אבי יחידות מיני קדם, אשר שמענו ונדעם ואבותיהם, ויקם עדות ביעקב, ותורה שם בישראל, אשר ציווה את אבותינו להודיעם לבניהם, למען ידעו דור אחרון, בנים יוולדו, יקומו ויספרו לבניהם. והכנס הזה נותן לנו באמת זווית מיוחדת, חשובה ביותר, של הקבוצה של האינטלקטואלים בתקופת השואה. בלשון המתה, את ההתפתחויות ותומכים בשלטון הנאצי, באידיאולוגיה הנאצית, וביישום האידיאולוגיה הנאצית, עד כדי כך שיש המכנים זאת מדיקליזציה של השואה, על כל הוויכוחים, והיום גם נשמע על זה הרצאה במהלך היום. מה שרציתי לומר לשאשא, לפרופסור שאשא, יגעת ומצאת תאמין, תאמין במה? תאמין שיגעת. יגעת ולא מצאת, אל תאמין, אל תאמין במה, אל תאמין שיגעת. ו-21 השנים ששאול מוביל את הכנסים הללו, הם לא עניין פורמלי רק של התמדה, שהיא די דיינו מיוחדת במינה, שנה אחר שנה, להתעקש ולבצע את הכל באותו המועד, באותו הזמן, באיזושהי קונספציה שיטתית, של כנס שהוא יצר עם היבטים היסטוריים, היבטים אתיים, היבטים של תחלואה ומדע, היבטים של חינוך ורפואה, כל הדברים הללו פועלים בצורה שיטתית לאורך השנים ומניבים פירות שלא יאומנו. אני לא רוצה להגיד מאות מחקרים, אבל עשרות רבות של מחקרים, כנסים בינלאומיים שמושפעים ומושפעים גם מן הכנס הזה, וכל טיפה בים מרכיבה את הים הגדול, ויש פה הרבה יותר מטיפה. זאת במה לחוקרים, זו במה שהפכה להיות למעשה דבק, משפחה אחת. זה רק סימבולי שהדס ממשיכה להוביל יחד איתנו את כל התהליך. זה טבעי וזה הרבה מעבר לכך. כל החבורה שמגיעה לכאן למעשה יוצרת קשרים אישיים, ומאורה כמעט בחיים הפרטיים אחד של השני, ומעודדת להמשיך הלאה, לחקור ולהעביר את הלפיד הלאה לדורות הבאים. ייתכן שאחד השיאים, ולא ייתכן, מעבר לחקיקה שהצליח שאול וחבריו להוביל בנושא סיוע לניצולי שואה, שיש להם תחלואה מאוחרת שהוכרה כתוצאה מתקופת השואה,
מעבר למחקרים שמקבלים כאן עידוד, ואפילו יוצרים איזושהי הוויה חדשה של סדרת נושאים חדשים שנוצרים מן הפגישות הללו, אני חושבת שהספר ששאול ציין, מחקר הרעב, שהולכים לתרגם אותו לעברית, הוא קיום חובה, זו זכות וחובה כאחת, ולולא שאול כותב את מכתבו האחרון שבפעם המי יודע מה, אינני בטוחה שהיינו זוכים בקרוב לראות את התהליך הזה יוצא לדרך. זה מאוד מרגש. הדבר השני שרציתי לדבר, תוצר מאוד משמעותי, הוא העובדה שידבר עליה היום פרופסור שמואל רייס, שבעקבות הכנסים שעשינו כאן והמאמצים שנעשו, ובעקבות הצהרת הגליל ששמואל רייס ניסח כאן בכנסים, ובמיוחד בכנס הגדול שקיימנו, שגם בית לוחמי הגטאות השתתפו בו, וגם המרכז הרפואי לגליל, וגם הפקולטה לרפואה בצפת, וכמובן גם המכללה האקדמית גליל מערבי, אליה אני משוייכת באהבה רבה, שהיא בית תומך מאוד בכל התהליכים הללו. לולי כל זאת, לא היינו מגיעים למה שנוצר כרגע, הוקמה ועדה בינלאומית, על ידי עורך הלנסט, אותו עיתון מכובד וידוע, ופרופסור רייס ידבר על כך בסוף היום, אבל הוקמה ועדה בינלאומית שהמטרה שלה היא בעצם להמליץ על תוכנית לימודים משמעותית לכל הפקולטות לרפואה בעולם, ויושב ראש הוועדה הוא עורך הלנסט בכבודו ועצמו, שזה דבר מאוד מיוחד ומאפשר בימה משמעותית להשפעה כל כך חשובה. אני תולה את כל זה בתרומה, הייתי אומרת, מעבר לצנועה של המאמצים ששאול הוביל יחד עם חבריו, ונתנו כל אחד דחיפה בכיוונים שונים לקידום הנושאים ועוד היד נטויה. אז שאול, אני רוצה לברך אותך, במזמור אחרון קטן שלקחתי, כי שמש ומגן אדוני אלוהים, חן וכבוד ייתן אדוני, לא ימנע טוב להולכים בתמים. תודה רבה. אני רואה שספק טוב כבר יש לי. אם אני אחיה עוד 20 שנה, שאול. חברים, חברים, יושב איתנו חבר ותיק מאוד, מוערך מאוד, שאני אוהב אותו, ואני שמח שהוא איתנו, פרופסור יהודה שנדל. פרופסור שנדל הוא רופא פנימי, מנהל מחלקה פנימית, את המרכז למחלות אוטואימוניות בתל השומר, הוא חוקר פורה, אני מסתכל עליו ואני מקנה ביכולת הזאת, הרבה פרסומים, הרבה ספרים, בעיקר על המחלות האוטואימוניות, הוא העורך הראשי של עיתון הרפואה זה שנים, הוא עורך ראשי של Israel Medical Association Journal שנים, הוא חבר מערכת בהרבה עיתונים מדעיים בעולם, חלק כסגן עורך, חלק כשותף, הוא חבר האקדמיה הלאומית הישראלית למדעים, ובעוד חודש הוא ייכנס לתפקידו כנשיא אוניברסיטת אריאל. ידידי הטוב, הבמה שלך. Thank you.
שאול היקר, ביקשת ממני לתת דברי פתיחה במשך שעה שלמה. החלטתי לקצר את זה ל-50 דקות, כדי לא לעייף את הקהל. אני בן של ניצולי שואה. אחי ואחותי שנולדו לפניי מתו במחנות. כשגדלתי שיניתי את שמי. אבי יית את שמו שוינפלד, בכתיב הגרמני. אני שיניתי את השם לשנפלד, S-H-O-E, שלא יהיה קשר למשהו גרמני. דבר אגב שגורם לי הרבה מאוד צרות כשאני בא לבתי מלון ואומרים, אין לך רזרוויישן. הכנס הזה, שבאמת תודות למאמצים של כל הצוות המרובה שצוין פה, בניצוחו של פרופסור שאול שאשא, הוא חשוב בגלל שהוא תורם למכלול כל ההנצחות של השואה. השבוע הממשל האמריקאי הכיר ברצח העם של העם הארמני. יצא לי במשך כל השנים לפגוש ידידים ארמנים, והם אמרו שכולם שכחו את הרצח הארמני. גם כולם שכחו את העינויים שהרבה מאוד מדינות באסיה עברו במחנות ריכוז של היפן. והסיבה שאף אחד לא הנציח את זה. גם את הרצח העם הארמני הנציח יהודי בספרו 40 הימים של מוצדק, פרנץ ורפר. ולכן יש חשיבות להתמיד בהנצחה, ואני מוכרח להגיד שהרבה מחולי שהיו ניצולי שואה כתבו ספרים, אני קראתי את כולם. באמת, ניסים ונפלאות של הניצולים. אני רוצה שנייה אחת להקדיש לאימי שנתגרה בגיל 96. השאלה הזאת עלתה מספר פעמים, כולל בכנס על השואה ורפואה שנערך על ידי ההסתדרות הרפואית, שגם בו השתתף כמובן באופן פעיל פרופסור שאשא. נשאלה שאלה, הרבה מאוד מהניצולים בעצם זכו לחיים ארוכים. נדמה לי שהיום או אתמול הופיע בעיתון, ניצול האחרון של אחד המחנות, גם הוא נפטר קרוב לגיל 100. איך הם הגיעו לגיל 96, 98 ו-100? והיו הרבה מאוד תיאוריות. אחת התיאוריות שהם היו חזקים והם היו השורדים. ולכן הם היו המכונות החזקות. אבל התיאוריה שאני חושב שהיא נכונה, קשורה בספר שציינת שאול על הרעב. מסתבר שמבין כל הגורמים הידועים עד היום, שמשפיעים על אריכות חיים, הדבר היחידי הוא הרזון. לצערנו הרב הם היו רזים, אבל השורדים שרדו לאורך זמן. וזה דבר שאני מניח שגם נזכר בספר על הרעב. ולבסוף, לכבוד גדול להיות פה, א', הייתה לי חוויה אדירה הבוקר, הגעתי מתל אביב ברכבת, אמריקה, לא ידעתי שאפשר לנסוע ברכבת בצורה כל כך נוחה. אבל סיבה שנייה, שתהיינה היום שתי הרצאות, אולי באחת הייתי שותף קטן, וזה של תלמידי איתי קץ, שירצה, על הגורם למחלות אוטואימוניות בשכיחות יתרה אצל ניצולי השואה. האם זה היה הסטרס? האם זה לא כל כך בולט כי הם היו רזים, כי השמנה כן משפיעה על מחלות אוטואימוניות? נשמע ממנו, אני חושב שזאת הרצאה מרתקת. הרצאה השנייה היא של דוקטור פורט, והיא על אגרנות. מוכרח להגיד, גם אני אקרן. ואז השאלה, האם זה גנטי, האם זה עובר מניצולי השואה גם לדור השני. לכן, אני חושב שהכנס הזה הוא בעל חשיבות אדירה, וגם כל הכתוב בו חיוני, ואכן נרתמנו גם בעיתון הרפואה, ראיתם את הגיליונות פה, תמיד להביא את הדברים בכתובים לעדי עד שלעולם לא יחזור. אז אני מאחל לשאול שאשא, לא רק אריכות ימים, אבל עוד כנסים,
בגלל שהחוויה הייתה כל כך מרתקת לנסוע ברכבת, אני אבוא עוד פעם. תודה רבה. תודה יהודה על המילים היפות. בכנס הזה לדבר על רכבות כואב. חברים, אני מתכבד להזמין את חברי, ידידי, המנהל של המרכז הרפואי לגליל, פרופסור ברהום, בבקשה. ידידי פרופסור שאשא, מורי ורבי וחברי, המייסד ויושב ראש של כנס הרפואה ושואה, פרופסור יהודה שנפלד, כבר הגדיר אותך, אני לא אספור את התוארים, אני חייב להזכיר דוקטור אירן הלפרין, שאני עבדתי מתחתיו כמה שנים טובות, יש לי גם, למדתי ממך כמה דברים בניגון, שאני לא אזכיר פה, דברים קשים. יגאל כהן, מנכ"ל מוזיאון בית לוחמי הגטאות, דוקטור מרים עופר, מהאקדמיה לגליל המערבי, היסטוריונים, חוקרים, אנשי רפואה, חינוך, חברה וכלכלה, עובדי המרכז הרפואי, חבריי להנהלת המרכז הרפואי, חבריי להנהלת עמותת יהודי המרכז הרפואי, ועוד הרבה חברים שאני רואה פה, קהל נכבד. אני גאה. את, דוקטור עופר, את אמרת גאה, כף א', אני גאה סך כל 14 שנים פה. אני גאה לפתוח את כנס נהריה של רפואה ושואה המתקיים זו השנה ה-21. פרופסור שאול, לזכותך ייאמר שגם בתקופות הקשות יותר, אתה לא מוכן לבטל את הכנס, ותמיד מוצא פתרונות יצירתיים, גם בשנה שעברה, בשיא מגפת הקורונה, לא ויתרת, ולאחר דחייה בלתי נמנעת של 3 חודשים, בעקבות הסגר ואיסור התקהלות, התקיים לסוף הכנס ה-21, שהיה במתכונת האונליין, הזום, הכנס היה מוצלח ביותר, ואני משוכנע שכך יהיה גם הפעם. אני שמח שהשנה המצב השתפר משמעותית, ואפשר לקיים את הכנס במועדו, סמוך לתאריך סיום מלחמת העולם השנייה בחודש מאי, גם פרונטלית וגם באמצעות הזום. כפי שאתם ודאי יודעים, שנה האחרונה הייתה קשה מאוד עבור כולנו. תחלת הקורונה גבתה יותר מ-6,300 קורבנות בישראל, כאשר בעולם כולו המספרים חצו כבר את קו 3 מיליון ההרוגים, הודו 200,000, 600,000 בארצות הברית, ברזיל 400,000, ואני לא טועה במספרים. יחד עם זאת, באותה נשימה, חשוב לומר שיותר מ-5 מיליון תושבים במדינת ישראל התחסנו כבר פעם שנייה. שבניגוד למדינות רבות אחרות, מערכת הבריאות שלנו חזקה וחסונה אולי יותר מאי פעם. באופן יחסי, הצלחנו לעבור את הנגיף בשלום. תראו למשל מה קורה בהודו, כמו הזכרתי כבר, שם מתגלים יותר מ-400,000 חולים חדשים מדי יום. אבל גם אצלנו הקורונה לא נעלמה לחלוטין. חשוב מאוד שהתושבים יקפידו להמשיך וללכת עם מסיכות במקומות סגורים, ומי שטרם יתחסן שיעשה זאת במהירה. במחלקות הקורונה של המרכז הרפואי הושפיזו בשנה האחרונה למעלה מ-1,600 חולי קורונה, חלקם במצב קשה. בימים אלו נותרה מחלקה אחת פתוחה
עם 3 חולים בלבד, וכולי תקווה שאני אנו נמצאים באקור הסיום של המחלה, ושנוכל לצאת לדרך חדשה. עוד בטרם התאוששנו מהמגפה הקשה, נחתה עלינו מכה קשה מנשוא, 45 אנשים נהרגו בהר מירון, במהלך ההילולה של ל"ג בעומר, במה שהוגדר כאסון האזרחי הכבד ביותר בתולדות המדינה. אנחנו, מבקש להשתתף בצער המשפחות על מות יקיריהן, ולאחל החלמה מהירה לכל הפצועים. גם אנו, במרכז הרפואי לגליל, קלטנו פצועים מהאירוע הקשה הזה, ולשמחתי יכולנו לשחרר את כולם. זה אולי המקום לומר שהשליחות של כל אחת ואחד מאיתנו, עובדים מכלל הסקטורים, היא להעניק מענה רפואי מקצועי ואנושי לכל מטופל הנכנס דרך שערי המרכז הרפואי, ללא הבדל דת, גזע או מין. בכניסה לכל מחלקות ויחידות המרכז הרפואי כתובות 3 מילים, אדם לאדם אדם. אני שמח שכנס נהריה על רפואה ושואה הפך למסורת חשובה ומפוארת. במשך 21 שנה מעלה הכנס לסדר היום סוגיות חשובות על תקופת השואה, התקופה החשוכה ביותר שידע העם היהודי אי פעם, שהיא ללא ספק גם אחת התקופות החשוכות והקשות ביותר בתולדות האנושות בכלל, אם לא הקשה מכולם. בתחום הרפואה הייתה השפעה מכרעת בתקופה הנוראה של הגטאות ומחנות העבודה. הסיפורים שנחשפים מדי שנה על ידי ניצולי השואה וגם על ידי הדורות הבאים, מאפשרים לכולנו לבנות פסיפס מרגש של מחקר וחינוך שילווה אותנו עוד שנים רבות. 76 שנה לאחר שחרור מחנות ההשמדה, התפקיד המרכזי שעומד בפני הניצולים שעוד נותרו עמנו, וכמובן בפני הדור השני והשלישי, הוא להבטיח שזיכרון השואה יישאר לעד, לזכור ולא לשכוח. לסיום, אני מבקש להודות לפרופסור שאשא, ידידי, ולכל הצוות של ארגון הכנס 21, ומאחל לכולכם כנס מוצלח ופורה. תודה רבה. תודה למנהל שלי. חברים, אני מאוד מבקש שמרים עופר ואיתן לפיקר יעלו רגע לבמה. אני מבקש גם בשמי, גם בשם חבריי, להעניק לשני אלה מגן הערכה על יסוד הכנס הזה ועל הפעילות הענקית שלהם ב-20 השנים האחרונות. מרים, איפה את? איתן? תודה רבה. אני מבקש להעניק לפרופסור שאשא איזושהי מחלה קטנה, קטנה, באמת. כלומר, לזכור ולא לשכוח ולסמוך רק על עצמנו, לפרופסור שאשא, שבמנהיגותך ובחוכמתך מצאת פנאי, דעת וכוח לשמר את זכר השואה והגבורה במרכז הרפואי לגליל. תודה רבה.